‫אנחנו נמצאים בפתחו של יום, ‫יום שבר ברב דחדיומא, ‫והיינו רוצים, דבר ראשון, ‫להודות לכל היוזמים, ‫להעביר בשנה זו ‫את בר ברב דחדיומא ‫דרך אמצעי המדיה, ‫מאחר שבכל רחבי הארץ, ‫בכל שנה ושנה, ‫בכל תפוצות ארץ ישראל, בכל ערי ישראל, בכל מושבותם, היו מתקיימים בר ברב דחד יומא עם אלפי משתתפים, כאשר בשנה זו ההרכב קצת שונה, אי אפשר להתאסף בבתי הכנסיות ובתי המדרשות, ואותם אנשים שלקחו על עצמם להעביר את, את היום הנפלא הזה, את הפעילות הנפלאה הזאת של בר ברב דחד יומא באמצעות המדיה, יבורכו על כך מפי עליון וגם אותם אנשים שרצו לעשות את הפעילות הזאת בשנה זו ולא עלתה בידם מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה ובוודאי הזכות הגדולה, גם שזה לא יצא לפועל, הזכות הגדולה שלהם תעמוד להם להתברך בכל מילי דמיטב. השבת, השנה, השנה זו, אברבד רבד חד יומא יוצא לפני שבת אחרי מות קדושים. הפרשיות האלה אחרי מות קדושים, פרשת אחרי מות עוסקת בעניינים שבין אדם למקום, פרשת קדושים עוסקת ברובה בעניינים הקשורים לבין אדם לחברו. היינו רוצים לעמוד על דבר אחד שקשור לפרשת אחרי מות והוא עניין יום הכיפורים, הגם שהנושא שלנו הוא לא יום הכיפורים, לא זה הנושא שאנחנו עומדים לדבר עליו, אבל הנושא נמצא בדבר שקשור ליום הכיפורים, נלמד מנו יסוד בעבודת השם, נפנים אותו לתוכנו ועל כך יהיה זכרנו גדול מאוד. בפרשת החרמות עוסקת התורה בעבודת יום הכיפורים כולנו תקווה שבעזרת השם בעוד חמישה חודשים כאשר יחול יום הכיפורים כבר נזכה לראות את הכהן הגדול יוצא בשלום מבית קודשי הקודשים בלי פגע ונוכל לומר בהתרגשות גדולה האמת מה נהדר היה מראה כהן גדול לא רק לומר אותו בבתי הכנסיות אלא לראות את זה בעיני בשר את החוט שהופך להיות מאדום ללבן כמו שנאמר יהיו חטאיכם כשנים כשלג ילבינו נראה את מה שנעשה בתוצאה של העבודה של השעיר המשתלח לעזאזל. יהי רצון, כולנו תקווה במצב הזה מתוך ההכנה שלנו לקראת בואו של משיח. אם לא זכינו בפסח, אולי בעזרת השם נזכה ביום הכיפורים כבר לחוות את החוויה הנפלאה הזאת של עבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים. כאשר אנחנו נמצאים בפרשה שעוסקת בענייני יום הכיפורים, היינו רוצים לעסוק בנושא אחד. שקשור, אמרתי, לא במישרין אל יום הכיפורים, אבל ממנו ניקח את ההשראה כדי לדבר על הנושא. נפתח בגמרא מפורסמת מאוד, הגמרא נמצאת במסכת ברכות בדף כ"ח, הגמרא מספרת על שעותיו האחרונות של נשיא ישראל רבן יוחנן בן זכאי בעולם הזה, לפני שהוא עומד להסתלק מן העולם, מספרת הגמרא סיפור אודותיו, נקרא את הדברים בפנים. מספרת הגמרא, כשחלה רבן יוחנן בן זכאי, נכנסו תלמידיו לבקרו, כיוון שראה אותם התחיל לבכות. הוא ראה את התלמידים שלו, המשנה מונה במסכת ברכות, בפרק ב', חמישה תלמידים היו לו לרבן יוחנן בן זכאי, המשנה מונה אותם, רבי אלעזר בן נורקנוס, רבי אלעזר בן ערך, רבי יוסי הכהן, רבי שמעון בן נתנאל, ונכנסו אותם תלמידים לבקר אותו, כיוון שראה אותם התחיל לבכות. אמרו לו תלמידיו, נר ישראל, עמוד הימיני, פטיש החזק, מפני מה אתה בוכה? מה הסיבה שאתה בוכה? אמר להם, הוא ידע שאלה שעותיו האחרונות בעולם הזה, והוא עומד להיפרד מן העולם, אמר להם, אילו לפני מלך בשר ודם היו מוליכים אותי, שהיום כאן ומחר בקבר, שאם כועס עליי אין כעסו כעס עולם, ואם אוסרני אין איסורו איסור עולם. וממיתני אין מיתתו מיתת עולם, ואני יכול לפייסו בדברים ולשחדו בממון, אף על פי כן הייתי בוכה עכשיו שמוליכים אותי לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא חי וקיים לעולם ולעולמי עולמים, שאם כועס עליי כעסו כעס עולם, ואם אוסרני איסורו איסור עולם, ואם ייתני מיתתו מיתת עולם, ואיני יכול לפייסו בדברים ולא לשחדו בממון, ולא עוד, אלא שיש לפניי שני דרכים אחת של גן עדן ואחת של גהנום ואיני יודע באיזו מוליכים אותי ולא אבכה עד כאן הדברים שאומר להם רבן יוחנן בן זכאי כל אחד שקורא את הגמרא הזאת שואל את עצמו שאלה, תרשו לי לשאול אתכם אילו היו שואלים אתכם לפני פירתכם ישנם שני דרכים יש דרך אחת שמוליכה לגהנום ואחת שמוליכה לגן עדן לאיפה אתם הולכים? כל אחד שואל את עצמו, תגיד באמת, מה נראה לך אחרי 120 שנה, בעזרת השם, לא מקורונה, בגיל 120 שנה, לאיכות ימים ושנים, בבריאות איתנה, עד 119 ו-11 11 חודשים ו-29 יום. לאיפה אתה הולך אחרי כלות 120 שנה, להיכן אתה הולך? כל האנשים יגידו, יכול להיות לכמה ימים, לגיהינום, אבל מה שנקרא, בקטנה. אני אין לי מה לחפש שם, אני ברוך השם קמתי לתפילות, התפללתי כמו שצריך, קבעתי עתים לתורה, אני מברך ברוך השם ברכות, מקפיד על מה ברכות בכל יום, מקפיד על צדקה, נשמר על הפה שלי בשמירת הלשון, סביר להניח שמקומי ברוך השם נמצא בגן עדן. רבן יוחנן בן זכאי אומר שיש לפניו שני דרכים, אחת של גן עדן ואחת של גהנום, והוא לא יודע איפה מוליכים אותו. נו מה נאמר ענן אזובי הקיר איפה מוליכים אותנו אחרי 120 שנה? ישנם שני דרכים. נו, אולי תגידו רבן יוחנן בן זכאי? בואו נראה מי היה רבן יוחנן בן זכאי. ניקח גמרא נוספת. הגמרא נמצאת במסכת סוכה בדף כ"ח. נקרא את הגמרא הזאת, ובעזרת השם נלמד ממנה קצת על רבן יוחנן בן זכאי. אומרת הגמרא במסכת מסכת סוכה בדף כ"ח: 80 תלמידים היו לו להילל הזקן. שמונים תלמידים היו ליליל הזקן שלושים מהם ראויים שתשרה עליהם שכינה כמשה רבנו ושלושים מהם ראויים שתעמוד להם חמה כי יהושע בן נון עשרים בנונים גדול שבכולם יונתן בן עוזיאל קטן שבכולם רבן יוחנן בן זכאי קטן שבכולם רבן יוחנן בן זכאי נשיא ישראל נו אני זוכר ששמעתי פעם ממרן הגאון רב הרלב שטימאס זכר צדיק לברכה אתה רואה שאת ההנהגה לא קיבל רבן רבי יונתן בן עוזל, את ההנהגה קיבל קטן שבכולם, ללמדך שלא תמיד הגדול מקבל את ההנהגה, אלא קטן קיבל את ההנהגה. אמרו עליו על רבן יוחנן בן זכאי, שלא הניח מקרא, משנה, גמרות, הלכות, אגדות, דקדוקי תורה, דקדוקי סופרים, קלים וחמורים, גזרות שוות, תקופות, גימטריות, שיחת מלאכי השרת, שיחת שדים, שיחת דקלים, משלות קופסים, משלות שועלים, דבר גדול ודבר קטן. דבר גדול, מעשה מרכבה, דבר קטן, הוויות אביי ורבה. כל הש"ס הבבלי שאנחנו לומדים, הוא נקרא הוויות אביי ורבה. לקיים מה שנאמר, להנחיל אוהבה יש, ואוצרותיהם המלא. עד כאן הדברים שכתובים בגמרא במסכת סוכה בדף כ"ח. אני רוצה לשאול את הציבור היקר ששואלים אותך להיכן אתה הולך אחרי 120 שנה מה מתוך מה שנאמר כאן אתה יודע נחזור מה הוא ידע לא הניח מקרא משנה גמרא הלכות ואגדות דקדוקי תורה ודקדוקי סופרים קלים וחמורים גזרות שוות תקופות גימטריות שיחת מלאכי השרת, שיחת שדים ושיחת כלים. מה מכל זה אנחנו יודעים? אולי שיחת שדים, אולי זה הדבר היחידי שאנחנו יודעים מכל מה שנאמר כאן. ורבן יוחנן בן זכאי בסיום חייו עושה חשבון נפש והוא לא יודע להיכן מוליכים אותו. מה נאמר ענן? מה נאמר אנחנו? להיכן מוליכים אותנו? עד כדי כך שהראש באורחות חיים הראש כותב ויבהלוך רעיונותיך ומיטתך בדמעת תמסה מדי זוכחה חרדת רבן יוחנן בן זכאי. אומר הראש מרבותינו הראשונים כמלאכים, אומר כשאני נזכר בחרדה של רבן יוחנן בן זכאי, נשיא ישראל, עתן הרבן יוחנן בן זכאי, אני חושב אם הוא כך פחד, מה נאמר אנחנו? וכאן אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה, ממה הוא פחד? אם יש לו חס וחלילה עבירה? כל עת שאתה חי איך אנחנו אומרים ועד יום מותו תחכה לו אם ישוב מיד תקבלו אם חס וחלילה יש לו שמץ של עבירה שיעשה תשובה ומיד יוכל לקבל התשובה. נכון שתשובה לפני המיטה היא פחות תשובה מעולה מאשר אדם עושה בשיא כוחו. אבל מה מדובר כאן? מדובר על עבירה דקה מן הדקה שאולי אולי, לא שאני חושש שיש איזו עבירה לרבן יוחנן בן זכאי, אבל נאמר משהו דק מן הדק עדי נבדק, שעליו הוא חושש אולי אולי אולי. נו, אז תעשה תשובה, אתה בחיי חיותך כאן בעולם הזה, אתה יכול לחזור בתשובה שלמה הוא יקבל את התשובה הזאת. אבל השאלה היא הרבה יותר קשה, כי הגמרא, מה אומרת לנו הגמרא? כשחלה רבן יוחנן בן זכאי, נכנסו תלמידיו לבקרו, כיוון שראה אותם, התחיל לבכות. משמע, בלי שהוא ראה אותם, לא היה כאן מקור לבכי. כיוון שהוא ראה אותם, הוא פרץ בבכי. אם חס וחלילה הייתה לו עבירה, הוא לא צריך לראות אותם כדי לבכות. הוא יכול לבכות כיוון שהם לא נמצאים. למה הוא צריך לחכות שהם יבואו, ושהוא רואה את התלמידים שלו, אז הוא פורץ בבכי? שיבכה מיד על ההתחלה. שואלים אותו, שהוא נכנסו, ראו אותו בוכה. שאלו אותו, למה אתה בוכה? הוא אומר, אני עושה חשבון נפש, אבל זה לא קרה כך. נכנסו תלמידיו לבקרו, כיוון שראה אותם, התחיל לבכות. משמע שהסיבה לבכי, ממען עבה, מזה שהוא ראה את התלמידים שלו. וכאן אנחנו רוצים לברר מה הסיבה שרבנו יוחנן בן זכאי בחה על כך שהוא פתאום ראה את התלמידים שלו. כדי להבין את הדברים ניכנס לסוגיה נוספת, מקורה במדרש ילקוט שמעוני פרשת האזינו וכמעט במילים די דומות נמצאת בגמרא במסכת תענית בדף י"א. חז"ל הקדושים מדברים על פסוק בפרשת האזינו, הצור תמים פועלו כי כל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא, פסוק של צידוק הדין על הנהגתו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אומרים חז"ל, נאמר את זה בלשונם כמעט מילה במילה. כשאדם נפטר לבית עולמו, באים כל מעשיו ונפרטים לפניו. כאשר אדם נפטר לבית עולמו, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולם אריכות ימים ושנים בבריאות איתנה, לאחר 120 שנה הוא עולה למעלה, בתום השבעה הוא מגיע לבית דין של מעלה, והמעשים באים לפני הקדוש ברוך הוא, והמעשים מוצגים בפני האדם, לא רק המעשה, הם נפרטים לפניו. יורדים בכל מעשה לפרוטות, זאת אומרת יורדים לניואנסים הכי דקים שבכל עבירה ובכל מצווה. ואומרים לו, כך עשית ביום פלוני. אומרים לו, כך ביום פלוני עשית את המעשה הזה והזה. ואין אתה מאמין. אתה לא מאמין. אני? משה? אני? תעודת זהות זה וזה? אומר, לא יכול להיות. לא יכול להיות? אני לא עשיתי את זה. לא עשיתי. ואומרים לו כן עשית, ואומרים לו חתום, והוא חותם, ולא עוד שמצדיק עליו את הדין, ואומר יפטד דנתוני, יפה חייבתוני, שנאמר, עצור תמים פועלו כי חוזר לך משפט, אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא, על זה הולך הפסוק הזה, אני חוזר על המדרש וננסה להבין אותו, אומר המדרש, אדם מסתלק לבית עולמו מגיע למעלה, אומרים לו, תשמע, כך עשית ביום פלוני, בשעה פלוני, והוא אומר, אני לא, אני לא, אומרים, כן, אתה עשית, ותחתום, והוא חותם, מה אתה חותם, לא עשית, אין לו ברירה, הוא נמצא למעלה, הוא חותם, אומרים, תחתום, הוא לא יכול לברוח, יש לו איפה לברוח, אז הוא חותם, הוא חותם, ואחרי שמראים לו מה שהוא עושה, הוא מצדיק את הדין, כי כל דרכה משפט, אין אמונה ואין אבל צדיק וישר, אומר, נכון, אתם צודקים. נושל את השאלה, לא מבין, אז מה קרה למעלה? למה בהתחלה הוא אומר מה? אני לא, ואין אתה מאמין, אתה לא מאמין. אם אתה לא מאמין אז מה השתנה פתאום שאתה כן מאמין? אני רוצה לשאול את הציבור היקר היושב כאן, שאלה פשוטה מאוד. יאמרו לך שאכלת חזיר, מה תאמר? אני מבטיח לכם שלא אכלתי חזיר. מאיפה אתה יודע שלא אכלת חזיר? זה פשוט מאוד, כי תמיד הקפדתי לקנות רק עם הכשר. ייתכן שמישהו הכשיל אותי, אבל זה היה תחת הכשר של הבד"ץ הכי מהודר שישנו. ואני סומך על זה, שאם רב חתום על זה, שהבשר הזה כשר למהדרין, לא הכיל אותי בבשר חזיר, לא הכיל אותי בבשר נבלות וטרפות. אז אם אתה שואל אותי, אתה אומר לי, אני אכלתי חזיר? אני אומר לך, לא נכון, לא יכול להיות דבר כזה. וכך בכל, אם אומרים לי, תשמע, דיברת על לשון הרע, נכון, יכול להיות שדיברתי, יכול להיות. אני לא אומר לך לא, אני מקווה שבאמת נוכל להגיד כמו בחזיר, נוכל להגיד, אני לא דיברתי לשון הרע. אבל ייתכן דבר כזה שנכשלת, או כמו שהגמרא אומרת, הכל באבק לשון הרע. הגמרא מעידה עלינו במסכת בבא בתרא, אומרת הגמרא, הכל באבק לשון הרע. אז אם הגמרא כך אומרת, אז כמובן שכל אחד, לא שהגמרא מתירה לנו את זה, אומרת הגמרא, האדם לא יכול להישמר שלא להיכשל בעוון של אבק לשון הרע. אז יכול להיות שנכשלתי, אבל אם יאמרו לי אכלת חזיר, אני אומר לא היה ולא נברא. יאמרו לי התגלחת בתער, אני אומר מעולם לא התגלחתי, אז איך אני יכול להתגלח בתער? הזקן שלי מהרגע שהוא גדל לא נגעתי בו, אז איך אתה יכול להגיד לי שהתגלחתי בתער? אלא מה תגיד שהספר עשה כשאני ישנתי? תוך כדי התספורת הוא גילח אותי בתער? אני לא התגלחתי בתער. ישנם עבירות שאתה בטוח שתאמר שלא עברת אותן. אין שום מצב כזה, לא היה ולא נברא. ולכן... בא בן אדם למעלה והמעשים נפרדים ואומרים לו כך עשית ביום פלוני בשעה פלונית ואין אתה מאמין הוא אומר רבותיי אני עד כמה שאני זוכר את עצמי אני מעשה כזה הייתי צריך לזכור אדם שעובר עבירה ועבירה כזאת בומבסטית הייתי אמור לזכור את העבירה הזאת ואומרים לו כך עשית בשעה פלונית ביום פלוני ואין אתה מאמין אתה אומר זה לא אני ואף על פי שאתה אומר שזה לא ענן, הוא אומר בבקשה תחתום, ואתה חותם, ואחרי זה מראים לך את העניין, מראים לך את העבירה, ומה אתה אומר? אתה מצדיק עליך את הדין, ואתה אומר, יפה דנתוני, יפה חייבתוני, אתה אומר, נכון, אתם דנים אותי נכון, יפה אמרתם, באמת ככה עשיתי. וכאן אני רוצה לשאול שאלה, אז איך יכול להיות שלא זכרת? אם אתה אומר, יפה דנתוני, יפה חייבתוני, סימן שכן היה המעשה הזה. אם כן היה המעשה הזה, אז למה לא זכרת? פירוש דבר שיש כאן דבר מעניין מאוד, אתה לא זוכר ומהשמיים מרים לך, אתה אומר אה ah, עכשיו אני נזכר, אז למה לא זכרת? מה הסיבה, אם זה כזה מעשה בומבסטי, ניקח דוגמה, אתה מעולם לא התגלחת, מהרגע שהקדוש ברוך הוא נתן לך שערות הזקן, מעולם לא נגעת בזקן, אם לא נגעת בזקן אתה אומר בחיים שלי לא נגעתי, כל השערות שלי, שמרתי אותם את הזקן, לא נגעתי בו מהרגע שהוא יצא החוצה עד יום מותי, נפלא ביותר אז איך אתה יכול לומר, לא, אתה התגלחת בתער, לא יכול להיות דבר כזה. ואחרי זה אומרים לך, כן, התגלחת בתער, ואתה אומר, לא יכול להיות, אומרים לו, תחתום, ואתה חותם, ואז מדליקים את הסרט, ומראים לך מתי זה קרה, איך זה קרה, בשמיים יש דיסק און קי, כל אחד מקבל אותו, מכניסים אותו למעלה, והכל בסדר גמור. נו, נפלא ביותר, אז מה מונח כאן? איך יכול להיות דבר כזה? זה השאלה שאנחנו רוצים לברר, מה מונח כאן בסוד העניין. כדי לעמוד על השאלה הזאת נביא עוד קטע גמרא מפורסמת מאוד נמצאת במסכת חגיגה בדף ט"ו עמוד ב. מספרת הגמרא שרבה ברשילה פגש את אליהו הנביא פגש את אליהו הנביא ושואל אותו מהיכן אתה חוזר עכשיו? אמר לו אליהו הנביא אני חוזר מהשמיים. שאל אותו מהי קובע את קדוש ברוך הוא? מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו? אמר לו הקדוש ברוך הוא חוזר על ממרות של כל החכמים ככה אומרת אומר הגמרא חוזר על הממרות של כל החכמים אמר לו, מכל החכמים הוא חוזר, מפומי דכול רבונון כעומר, ומפומי דרב מאיר לא כעומר, ממה שרבי מאיר אמר, הר ברוך הוא לא חוזר. אמר לו, אמר לו רב הבר שילת ועמי, למה, למה הקדוש ברוך הוא לא אומר ממרות בשם רבי מאיר? אמר לו, משום דקא גומר, תוירו, גאומר, שמייסע מפומי דאחר. הוא למד תורה מאלישע בן אבויה, והיות הוא למד תורה מאלישע בן אבויה, שהגדול לכולם של בן אבויה ירד מן הדרך, כמו שהגמרא מביאה כאן בהמשך, ירד מן הדרך אף על פי שהוא היה מארבעה אלה שעלו לפרדס, כמו שאומרת הגמרא כאן במסכת חגיגה, אבל בסוף הוא ירד מן הדרך, הוא חשב שישנם שני רשויות, הוא ראה מלאך שיושב וכותב זכויותיהם של ישראל, והוא אמר אין ישיבה במרום אלא לקדוש ברוך הוא, איך יכול להיות שמלאך יושב, הגיע למסקנה פסולה שישנם בשמיים שני רשויות והוא ירד מן הדרך כמו שהגמרא מביאה כאן בהמשך והיות והוא למד ממנו תורה, הקדוש ברוך הוא לא מצטט ממרות בשמו אמר לו רב אברשילה ואמי, למה רבי מאיר רימון מצא תוכו אכל, קליפתו זרק רבי מאיר מצא רימון, אכל את הגרעינים, זרק את הקליפה, למה הקדוש ברוך הוא לא יכול להגיד ממרות בשמו? הוא לא אכל את הקליפה, הוא לא אכל את הדברים הרעים שיש באלישע בן אבויה. הוא לקח ממנו את הגרעינים, את הפרי המתוק הוא לקח ממנו, ואת הקליפות, את הדברים שהם לא טובים ממנו, הוא זרק החוצה, הוא לא קיבל אותם. אז למה הקדוש ברוך הוא לא אומר ממרות בשמו? אמר לו אליהו הנביא, השתא. עכשיו אני שומע שהקדוש ברוך הוא מצטט ממרה בשם רבי מאיר. אמר הקדוש ברוך הוא, בשעה שהאדם מצטער, שכינה מה אומרת? כלאני מראשי, כלאני מזרועי. ואם כך הקדוש ברוך הוא מצטער על דמן של רשעים, קל וחומר, על דמן של צדיקים שנשפך. עד כאן דברי הגמרא מפורסמת בעוד במסכת חגיגה. אני רוצה לשאול שאלה, והשאלה הזאת אפשר למצוא אותה בספר מאה השילוח של האדמור מאיזוויצה, אפשר למצוא אותה באורח חיים הקדוש, בפרשת ראה, שואלים כולם, לא הבנתי. הקדוש ברוך הוא לא ידע שרבי מאיר רימון מצה תוכו אכל קליפתו זרק? הקדוש ברוך הוא צריך לשמוע מרב אברשילה שיאמר לאליהו הנביא למה הקדוש ברוך הוא לא מצטט ממרות בשם רבי מאיר? כי רבי מאיר רימון מצה תוכו אכל קליפתו זרק. הוא אומר אה ככה עכשיו אני מצטט במרות בשמו מה זה? למה זה נעשה בצורה הזאת? שואל ארוחיים הקדוש, אני לא מבין. מהי כסובע בהתחלה, ומהי כסובע בסוף של ארוחיים הקדוש? שאין לומר שנעלם מעיני הקדוש ברוך הוא הטעם שאמר רבא ברשילה, שרבי מאיר רימון מצא תוכו אחת חיפתו זרק. הקדוש ברוך הוא גם ידע את זה, שרבי מאיר רימון מצא תוכו אחת חיפתו זרק. אז למה הקדוש ברוך הוא לא תתת ממרות בשמו? כך שואל ארוחיים הקדוש בפרשת ראה, כמדומני פרק י"ב, פסוק כ"ח, אלה הדברים ששואל ארוחיים הקד אם אלה הדברים נעמוד על שאלה נוספת שתכניס אותנו לתוך הסוגיה בסייעתא דשמיא. ישנו מדרש, המדרש נמצא בסוף סוף ספר קהלת על הפסוק סוף דבר הכל נשמע את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור כי זה כל האדם. זה הפסוק שמופיע בסוף ספר קהלת. חז"ל הקדושים אומרים על המדרש הזה בשעה שאדם מסתלק לבית עולמו, אדם נפטר לבית עולמו, שולח הקדוש ברוך הוא שני מלאכים להלוויה ואומר להם, צאו ושמעו מה בריות אומרים עליו, כשר היה, ירא שמיים היה, ומיד מיטתו פורחת ועולה באוויר. עד כאן דברי המדרש. את המדרש הזה ראיתי לפני 15 שנה, בשעה שישבתי שבעה על אמי עליה השלום, ישבתי עליה שבעה ואז הביאו לי תכריך של דפים על דברים שמותר ללמוד במדרשי חז"ל, ליקוט ממדרשי חז"ל, חוץ ממה שמותר ללמוד בימי השבעה, במה שנפסק להלכה. הביאו לי תכריך של מדרשי חז"ל שעוסק בעניינים שמותר ללמוד אותם בימי השבעה. אחד הדברים שכתובים שם זה המדרש הזה. בשעה שאדם מסתלק לבית עולמו, שולח הקדוש ברוך הוא שני מלאכים ללוויה ואומר להם צאו ושמעו מה בריות אומרים עליו, כאשר היה ירא שמיים היה, כאשר היה משמע בעניינים שבין אדם לחברו, ירא שמיים היה בעניינים שבין אדם למקום, ומיד מיתתו פורחת ועולה באוויר. זה הפעם, המדרש הזה מופיע על הפסוק, סוף דבר הכל נשמע, את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור כי זה כל האדם, כשנגמר תפקידו של האדם בעולם הזה, שולח הקדוש ברוך הוא שני מלאכים להלוויה. קראתי את המדרש הזה ופשוט לא הבנתי מה המדרש הזה רוצה. רבותיי, משנה לקדוש ברוך הוא מה בריאות אומרים עליו? למה זה משנה? למה זה משנה? יגידו הבריאות עליו שהוא צדיק נשטר, אבל רק הקדוש ברוך הוא יודע מי הוא היה. אדם יכול לשחק כאן בעולם הזה במשך 120 שנה משחק מאוד יפה, הוא יכול ללכת עם כובע גדול, הוא יכול ללכת עם זקן גדול, והבן אדם ריק מתוכן. מה זאת אומרת? צאו ושימאו מה בריאות אומרים עליו. אנשים יגידו עליו שהוא צדיק נסתר, והקדוש ברוך הוא יודע שהוא עבריין נסתר. אם אנשים יגידו, תשמע, הבן אדם הזה לא שווה מאומה, והקדוש ברוך הוא יודע שהוא צדיק נסתר. למה זה בדיוק משנה מה בריאות אומרים עליו? בזוהר כתוב שבשעה שאדם נפטר לבית עולמו, מכניסים דיסק און קי, הזוהר לא מתבטא על דיסק און קי, אבל מראים לו לאדם. מראים לו מאדם מהרגע שהוא נולד עד הרגע שהוא נפטר. מראים לו את המאה השנה שהוא חי, מראים לו כל דבר ודבר, מה הוא אמר, מה הוא עשה, מה הוא חשב כשהוא אמר. כי פעמים אדם אומר דבר מסוים, והמחשבה שלו לגמרי אחרת, הוא בא למישהו ואומר לו, אה, ah, אין לך מושג כמה אני אוהב אותך. ודאי שהוא אוהב אותו, בתוך הקבר, לזה הכוונה. אז הוא אומר מילים מסוימות, אבל המחשבות שלו הולכות בצורה אחרת לגמרי. בשמיים מראים לך עד כמה פיך ולבך שווים, עד כמה מה שאתה אומר יש כיסוי מאחריהם, מראים לאדם, כמו להבדיל, כאשר מראים לבן אדם סרט, אז יש את, ה, את הסרט שאתה רואה על המסך, למטה יש לך כיתוביות, מה הבן אדם אומר, נכון? לפעמים אתה אין לך אפשרות להבין, כי יש שם שפה אחרת, או שאתה לא מבין אותה, או שאנשים שלא לא שומעים ולא אומרים מה הוא אומר, אז יש להם כיתוביות למטה, מה כתוב? אז בשמיים יראו לך, אומר הזוהר, לא רק מה שאמרת, אלא גם מה שחשבת בשעה שאמרת. אז מה פירוש הדבר? מראים אומרים לבן אדם, למלאכים, צאו ושימאו בבריות, אומרים עליו, כאשר היה ירא שמיים היה, מיד מיטתו פורחת באוויר, למה זה בדיוק משנה לך? מה נפקא מיניך, מה הבריות אומרים עליו, הבריות יגידו עליו, יוצא מן הכלל דברים. למעשה, הבן אדם הזה ריק מתוכן, לא רק שהוא ריק מתוכן, אני לא רוצה לומר מה הוא באמת ככה. אז מה מונח כאן בכל היסוד הזה? מה היסוד הטמון כאן מאחורה? אני רוצה לספר לכם סיפור, והסיפור הזה חוויתי אותו באופן אישי. והיות וחוויתי אותו באופן אישי, אז זה לא מקלי שני ולא מקלי שלישי, הוא לא הספיק להצטנן, לא בקלי שני ולא בקלי שלישי, סיפור חי מאירוע שקרה לפני כמה שנים, והאירוע הזה פשוט הסביר לי את דברי המדרש הזה, אני יכול לספר לכם בקצרה. יום אחד אני שומע קול רמקול על יהודי שנפטר בבני ברק, יהודי שעמד לפרנסתו, היה אדם שעבד בו כל יום, עבד עד ארבע-חמש אחר הצהריים, חזר הביתה, אכן משהו הגיע לשיעור דף היומי, ישב שעה וחצי בשיעור דף יומי, התפלל ערבית, חזר הביתה, סדר יום של יהודי שעמל לפרנסתו, ברוך השם בסייעתא דשמיא, יש לו בנים טובים, בנות טובות, חתנים רבנן, נכדים, כולם הולכים בדרך השם, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, יהודי נחמד ונכבד. היהודי הזה מתפלל בבית כנסת מסוים בבוקר, ומתפלל בבית כנסת מסוים בשבתות. ובמועדי ישראל, כי הבקר כנסת של שבתות ומועדי ישראל הוא קצת יותר רחוק מהבית הכנסת של ימוד יום החול, ויום החול קרוב מאוד הבית שלו, אז הוא מתפלל שם, טוב, הוא מתפלל שם כל בוקר, תפילת שחרית הוא מתפלל שם, מנחה וערבית הוא מתפלל בבית הכנסת ששם הוא מתפלל בשבתות, שם הוא שייך, זו עתה קהילה שלו, ושם הוא מחובר לרב הבית הכנסת שם הוא מחובר, הכל בסדר גמור. כשהוא נפטר לבית עולמו הלכתי בהלוויה, ניגש אליי גבאי של אותו בית כנסת, אותו בית הכנסת שהוא מתפלל כל בוקר, והוא אמר לי, אה, ah, כתוב בחז"ל שבשעה שאדם מסתלק לבית עולמו, הידיים שלו נפתחות, הידיים שלו נפתחות, כל האדם נולד, כתוב בחז"ל, אצבעותיו קמוצות, הוא רוצה לומר, הוא רוצה לקחת את כל העולם, וכשהוא נפטר לבית עולמו, נפתחים לו הידיים, לא נשאר כלום בפנים, כך אמר, כך כתוב בחז"ל, אמר לי אותו גבאי של אותו בית כנסת, נו, עכשיו סוף סוף נפתחו לו הידיים. אמרתי, למה אתה אומר ככה? הוא אומר, כי בחיים, כל החיים שלו, הידיים ידיים קמוצות. ידיים קמוצות. ‫אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, בחיים ביקשתי ממנו כמה פעמים תרומות לבית הכנסת. הכנסת, הוא אמר שהוא לא יכול לתת. נתן מה שצריך לתת. לתת, כל אחד שעולה לתורה, 18 שקלים, נתנו כל חודש 50 שקלים לבית הכנסת, עבור המאור, מה שצריך לתת הוא נתן. 50 שקלים... לבית הכנסת כל חודש עבור המאור, נתן כל חודש, נתן 50 שקל, ראש חודש 50 שקל, קיבל עלייה, נתן 18 שקלים, בדיוק מה שכתוב, ביקשתי ממנו כסף, עשו מיזוג מרכזי בבית הכנסת, הוא אמר, לא יכול, אני משלם 50 שקל, זה יחסה לכם גם את זה, טוב, אמר עכשיו נפתחו לו הידיים, עד עכשיו הוא לא פתח אותם, עכשיו נפתחו לו הידיים, אמרתי לו, למה אתה אומר את זה? הוא אמר, כי זה המציאות, תראה, הוא לא בן אדם עני, עבד עד יום מותו. ברוך השם, חי בפנסיה טובה, כל אחד יודע על החשבון כמה הפנסיה שלו וכמה הוא ממחשב אותה ויש לו קרן כן רקפת. כולם יודעים מה נעשה בכיס של השני, איך הוא חיתן את הילדים, עם כמה חובות הוא נשאר, כולם מודעים להכל, הוא ידע לומר שברוך השם הוא חי באופן נפלא, כנראה שהיה לו מידע, הוא עשה איכונים של השב"כ על הטלפונים שלו, אז הוא ידע כל אחד איפה הוא נמצא, אינני יודע מה המידע שלו לגבי המצב הכלכלי, אני לא ידעתי מה מצבו הכלכלי, אבל כך הוא אמר. אמרתי לו, תשמע, זה לשון הרע, ואני לא מקבל את זה. לא מקבל, יכול להיות שכאן הוא לא נתן, מקום אחר הוא כן נתן, וחוץ מזה, אני לא מדבר שאסור לדבר מתקנת הקדמונים, שאסור לדבר לשון הרע על מתים. זהו, בשביל מה אתה מדבר על זה? טוב. הפטירה שלו הייתה בחודש חשוון. חשוון, הוא נפטר כמה ימים לאחר סיום מערכת החגים, הוא נפטר לבית עולמו. כבר כמה חודשים קודם לכן הוא כבר לא הופיע בבתי הכנסיות, הוא כבר היה סיעודי, ונפטר לבית עולמו בחודש חשוון. חודש טבת של אותה שנה, חשוון הוא נפטר, חשוון, כסלו, טבת, מגיעים אליי כמה אנשים, שלושה אנשים, שיש להם מפעל חסד גדול, ומהמפעל חסד גדול הזה הם נכנסים אליי הביתה, מבקשים ממני טובה. מה אני יכול לבקש, מה אני יכול לעזור לכם? פשוט מאוד. הם אומרים שהם עושים מפעל חסד גדול של קמחא דפסחא. עוזרים למשפחות, לשלוח להם ארגזים של מזון ועזרה כלכלית ברכישת בגדים, נותנים להם שוברים לקנות בגדים, נותנים להם שוברים לקנות כובעים וחליפות למי שצריך, באמת מפעל חסד גדול, אחד מהם אני מכיר באופן אישי, באמת אדם נכבד מאוד ועושה פעילות חסד גדולה מאוד וענפה מאוד, באמת מחלק הרבה כסף, מדברים על טרום העידן הזה שברוך השם היום ישנם ארגונים רבים שעושים את הפעולות. ממש פעילות רבה ומפוארת שנעשתה לפני עשרות שנים באמת פעילות יפה מאוד. מה הם רוצים? היות ויש לי שיעור במקום מסוים, ששם ישנם אנשים בעלי ממון, אז הם ביקשו לנצל את השיעור שלי כדי לנסות לגייס שם כסף. תשמע, אתה נותן שיעור, יושבים שם אנשים בעלי ממון, אולי באמצעותך אתה תבוא, אנחנו נבוא לשם, אתה תספר בשבחו של הארגון, ועד איזה נוכל לגייס כמה עשרות אלפי שקלים. אמרתי להם, מניסיוני... אני אין לי השפעה, אני אומר את השיעור ואני הולך, אין לי השפעה על האנשים שיושבים שם. הרב של המקום, הוא יש לו יותר השפעה עליהם, אני אין לי השפעה, אני יכול לדבר, אם הרב ירשה לי אני אדבר, אבל אני לא בהשפעה. אחד שקשור איתם זה הרב, הרב נמצא איתם כל השבוע וגם בשבתות וגם באירועים, ונמצא איתם בחגים ומלווה אותם על כל צעד ושעל, הן בימי שמחה והן בימי עצב, הוא נמצא מלווה אותם כל הזמן, יש לו השפעה עליהם יותר מאשר אני. אני יכול לומר לא את השיעור ואני אדבר עם הרב ירשה לי, אני אעשה את, אני אציע את הדברים, בבקשה אני אלך, אני לא מבטיח לכם שבאמת אצליח לגייס את הסכום שאתם חולמים עליו, אבל לפחות אני אנסה בשמחה. טוב, קבענו, נדברתי קודם לכן עם הרב, אמרתי לרב, באים הארגון הזה והזה, הרב בירר, באמת ארגון למופת, אמר כן, אתה יכול לדבר, אמרתי אולי הרב יהיה נוכח בשעת השיחה. בסדר, הוא מוכן להיות נוכח, למה לא? הארגון הוא מכיר אותו, ארגון באמת רב פעלים לתורה ולצדקה, למה לא? בשמחה רבה. כשהם יושבים אצלי, האברכים האלה, אני שואל אותם שאלה, מה קרה השנה? הארגון הזה הוא לא פעם ראשונה. מה, מה קרה? למה? מה, מה, מה פתאום השנה אתם צריכים יותר? מה, התרבו העניים בשנה זו יותר מאשר שנה קודמת? ואז הם אומרים, רבותיי, תשמעו מה שאני מספר לכם עכשיו. אומרים לי האברכים, לא. אחד התורמים המרכזיים שהיה לנו, הסתלק לבית עולמו. מי זה התורם הזה שהיה לכם שהסתלק לבית עולמו? ואז הם אומרים את שמו של האיש הזה שנפטר בחודש חשוון. האדם הזה היה תורם לנו, בכל שנה היינו באים אליו בפורים, היה תורם לנו סכום של שש ספרות. מאה אלף, מאה חמישים אלף, מאה ושמונים אלף, מאתיים אלף, מאתיים חמישים אלף, ככה זה עלה כל שנה, בתנאי אחד, שאף אחד לא ידע שהוא נותן את הכסף. אם מאנדה הוא ידע שהוא נותן את הכסף, באותו יום הוא יפסיק לתת את הכסף. וככה קיבלנו כל שנה, השנה הוא נפטר בחשבן, אין לנו את הכסף הזה, והכסף הזה נחוץ. הזמנו תלושים על חשבון זה, הזמנו בגדים על חשבון זה, ואין לנו את הכסף, חסר לנו רבע מיליון שקל שהבן אדם תרם. באותו רגע שהם אמרו את זה, אמרתי, אה, ah, מי ייתן לגבאי הזה שאמר, סוף סוף נפתחו לו הידיים. בוא עכשיו אני אספר לו. ויספר לבן אדם הזה לאיפה נפתחו הידיים. וככה אמרתי לאחד הגבאים, אני מבקש ממך להשתמש בשירותיך, לחבר אותך עם אותו גבאי כדי להשמיע לו להיכן הלך הכסף. הוא אומר, ברוך השם נפתחו לו הידיים, כי הוא לא נתן רק 50 שקל דמי מנוי חודשי ועוד 18 שקל לעליות, ולא רצה לתרום, לכל אחד יש את המפעל שלו. זה המפעל שהוא נתן את הכסף. אז רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, אז בשביל מה הקדוש ברוך הוא שולח מלאכים להלוויה? צאו ושמעו מה בריאות אומרים עליו. הנה, שמעת מה בריאות אומרים עליו. הקמצן הזה עכשיו פתח את הידיים שלו. עד עכשיו הידיים שלו היו סגורות. הקמצן הזה, זה מה שהבריאות אומרים עליו? אתה ריבונו שלהם שיושב בכיסא מרומים יודע שכל שנה... בימי הפורים הוא הביא רבע מיליון שקל לארגון צדקה, אז מה זה משנה מה הבריות אומרים עליו? למה זה בדיוק משנה? אז הבריות אומרים עליו, הנה הקמצן הזה עכשיו פתח את הידיים שלו. לכן ככה אתה מחשיב? זה מה שהבריות אומרים עליו וזה מה שאתה לוקח איתך למרומים? מה מופיע כאן בדברים האלה שכתובים בדברי המדרש הזה? כדי להבין את יסודם של דברים, נפתח בדברי גמרא, הגמרא נמצאת במסכת יומה, גמרא מפורסמת מאוד. שכולנו מכירים אותה, הגמרא קשורה לעניין של יום הכיפורים ולכן זה קשור לפרשת השבוע, פרשת החמות שעוסקת בענייני עבודת יום הכיפורים. אומרת הגמרא במסכת יומה דף פו: "דרש בר כפרה", אומרת הגמרא, "ארבעה חילוקי כפרה" יש לנו ארבעה חילוקי כפרה, מה הם ארבעת חילוקי הכפרה? "עבר אדם על מצוות עשה ושב" אומרת הגמרא, עבר אדם על מצוות עשה ועשה תשובה, אינו זז משם עד שהם אוכלים לו. עבר אדם על מצוות לא תעשה ועשה תשובה, תשובה תולה ויום הכיפורים מכפר. עבר אדם על כריתות ומיתות בדין ועשה תשובה, תשובה ויום הכיפורים תולים ואיסורים ממרקים. אומרת הגמרא, אבל מי שיש בידו חילול השם אין כוח בתשובה לתלות, ויום הכיפורים לכפר, ולא ביסורים למרק, אלא כולם תולים ומיתה ממרקת, שנאמר, אם יכופר העוון הזה לכם, אל תמותון. עד כאן דברי הגמרא, שמופיעה כאמור במסכת יומא דף פו. רבותיי, בואו נזבין את הגמרא הזאת וננסה להסביר אותה. עבר אדם על מצוות עשה. אדם ביטל מצוות עשה של קריאת שמע, של הנחת תפילין, הוא הלך לישון, רצה להשכים בבוקר, וכתוצאה מסוימת הוא פשוט נרדם והתעורר אחרי הזמן, אז הוא כבר לא הספיק לקרוא קריאת שמע. האדם הזה עושה תשובה, אומרת הגמרא, באותו יום נמחל לו, כך אומרת הגמרא. עבר אדם הלא תעשה, אדם אכל חסה בלי לבדוק את החסה מתולעים, אדם מתגלח במכונת גילוח ולא בדק אם יש בזה חשש של איסור תער, אדם כזה, אומרת הגמרא, עשה תשובה, תשובה תולה, ויום הכיפורים מכפר. עבר אדם על כריתות ומיתות בדין, רחמנא ליצן, אכל חלב, אכל דם, רחמנא ליצן עוד כהנה וכהנה עבירות שיש עליהן איסורים של כריתות ומיתת בדין, מה התשובה שלו? תשובה תולה, יום הכיפורים תולה ואיסורים מכפרים. איסורים שאדם עובר, מתנקה, מנקה את העוונות האלה. אומרת הגמרא, אבל עבר אדם על חילול השם, אם אדם עבר על עוון של חילול השם, אומרת הגמרא, תשובה תולה, ויום הכיפורים תולה, ואיסורים תולים, ומיתה מכפרת. עד כאן דברי חז"ל. והסיבה? כי העניין של קידוש השם וחילול השם שנקרא בעזרת השם בשבוע הבא פרשת אמור אומרת התורה ונקדשתי בתוך בני ישראל זה מצווה של קידוש השם אדם נברא כדי לקדש שם שמיים זה תכלית הבריאה כל הנקרא בשמי לכבודי בריאתיו יצרתיו אבסיתיו התכלית של אדם ברוך הוא אלוקינו שבראנו לכבודו התכלית הוא להרבות כבוד שמיים אחד שמחלל כבוד שמיים, החילול כבוד שמיים הזה, זה התוצאה שמה עושה? התוצאה הזאת מביאה לעונש כזה חמור שלא ביד תשובה ולא ביד יום הכיפורים ולא ביד איסורים, הוא צריך לעבור את הכל ביחד תשובה ויום הכיפורים, ולא יום הכיפורים אחד, יכול להיות שהוא עבר את ההעברה הזאת בגיל עשרים, ובעזרת השם הוא יסתלק בעוד מאה שנים, הוא צריך לעבור מאה שנים של יום הכיפורים, מאה שנים של תשובה בכל יום בקריאת שמע על המיטה, וביום הכיפורים, ויש לך החל מראש חודש אלול בסליחות, יש לך בעשרת ימי תשובה לעשות את יום הכיפורים, אחרי זה או שנה רבה, כל התהליך הזה של התשובה, והכפרה מתי תגיע, הכפרה תגיע ביום המוות, עד תמותון. עד כאן. דברי הגמרא. אומרת הגמרא, איכי דמי, תן לי דוגמה מה זה נקרא חילול השם. מביאה הגמרא כמה דוגמאות, אמר רב, כגון ענה, ישקיל נא ביסנא מטבחה ולא יהבינה דמי לאלתר. אומרת הגמרא, אתה יודע מה זה נקרא, מה נקרא כאן חילול השם? אומרת הגמרא, אמר רב, אם אני לוקח בשר מהטבח, לוקח בשר מהקצב ולא משלם על המקום, זה חילול השם. או, אומרת הגמרא, ניקח כמה דוגמאות, אמר רבי יוחנן, כגון ענה, דמזגינא ארבע אמות בלא תורה ובלא תפילין. אדם רואה אותי שאני הולך בלי תורה ובלי תפילין, אז מה הוא אומר, הנה, גם הרב הזה בטלן, הרב הזה מבטל את עיתותיו מהתורה הקדושה, זה חילול השם. הוא לא יודע שהראש שלי כואב ולכן אני לא מסוגל כרגע ללמוד ואני חייב לנוח. הוא אומר, הנה, ראיתי את הרב, סתם מסתובב בגן, לא עושה כלום, אז אם הרב הגדול לא עושה כלום, אז גם אני אהיה יכול לעשות כלום. אותו דבר אם הר בלי לומר לקצב, אז הם אלה יגיד האדם השני גם מאותו דבר. אה, הרב סיכם עם הקצב שהוא לוקח קילו בשר בכל יום שישי והוא משלם לו בסוף החודש, זה סיכום שיש לרב עם הקצב, אבל האדם מן הצד לא יודע מה הסיכום הזה. אז מבחינתו יש כאן חילול השם. מה הוא אומר? הנה, ראיתי את הרב, לוקח קילו בשר ולא משלם. אז לכן זה נקרא חילול השם. אם נתרגם את זה לשפה שלנו, ניקח דוגמה. ראש כולל מסוים סיכם עם בעל החנות מכולת שנמצא ליד בית הכנסת שבו ממוקם הכולל, הוא סיכם סיכום איתו, הכולל מתקיים לפנות בוקר, לפני התפילה, הכולל מתחיל בארבע וחצי בבוקר, שם אז כולל מתחיל כולל שנקרא לפנות בוקר, נו החלב בדרך כלל מגיע בשעות האלה, בשעה ארבע בבוקר, ארבע וחצי בבוקר מניחים את החלב בשערי המכולת עשרה ארגזים, חמישה עשר ארגזים, תלוי על כמה המכולת חזקה, מונחים שם הארגזי החלב, ארגזי הגבינה, מונחים שם בכניסה למכולת. סיכם בראש הכולל עם בעל המכולת. תשמע, אני לוקח כל יום שתי שקיות חלב, שתי שקיות חלב, בסוף השבוע, חמישה ימים שיש הכולל מתקיים, או שישה ימים שהכולל מתקיים, ואברכים שותים. לפני התפילה כוס קפה, שותים הרי קמים בהר בוקר לפני העלות השחר, אז שותים כוס קפה כדי לרענן את עצמם בלימוד, אני בסוף השבוע אשלם לך עבור שתי שקיות כפול חמש, עבור שלוש שקיות כפול חמש, או שהוא משלם לו מראש, הוא משלם לו חמישה עשר שקיות כפול ארבע שבועות, משלם לו מראש על שישים שקיות, ולוקח בכל יום שלוש שקיות, ובכך נפתר העניין. עומד בן אדם שלא מכיר את המטריה הזאת, ולא מכיר את ההסדרים האלה,

הוא רואה אחד, ארבע בבוקר, חושך, כולם נמים את שנתם, מה הוא עושה? מסתכל ימינה שמאלה, כמו שנאמר אצל משה רבינו, ואיפן כה וכה וירא כי אין איש, ויתמנהו בשקית. הוא לוקח את זה ושם בשקית והולך. מה הבן אדם לומד מזה? חילול השם. החופץ חיים, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. בערוב ימיו, כך קראתי, הוא לא ראה טוב. הוא לא ראה טוב, אז למילא לא היה טעם לפתוח את הספרים, כי הוא לא ראה מה, מה, מה כתוב שם. אז הוא ישב עם ספרים סגורים. אנחנו לא חושדים שהוא... רגע אחד ביטל מלימוד התורה, הוא ידע את כל התוירו כולו בעל פה וחזר על כל השעת בעל פה, הוא לא צריך לקרוא בפנים, אבל הוא ביקש מבני ביתו שתמיד יהיה ספר פתוח לפניו, למה? הוא אמר אנשים נכנסים, הם רואים אותי יושב ללא ספר, מה הם אומרים? אה ראיתי את החפץ חיים מה שנקרא יושב רגוע, לא עושה כלום, סתם חושב מחשבות, מטייל בעולמות, תמיד שיהיה כאן ספר פתוח, אני ארכין את הראש כלפי מטה, אני בונן בכתובים כל זה למה נעשה? מה המטרה של זה? המטרה היא אחת, כדי שחס וחלילה לא יתחלל שם שמיים. אה, אין כך חילול השם? מישהו חושד בחופץ חיים שהוא מבטל רגע אחד מלימוד תורה? אתה לא חושד, אבל אולי ייכנס מי שאומר, למה אתה לא לומד? אומר, מה אתה מדבר? ראיתי את החופץ חיים יושב עם גמרא סגורה וככה חושב. גם אני רוצה ככה קצת לחשוב עם גמרא סגורה. לכן אמר תפתחו את הספרים כדי, נכון, יש לי הסבר למה הגמרא סגורה, כי כהוא, כהה מראה מרא, מרא העיניים שלי. אבל עם כל זה, אני המצב שלי, שאני לא יכול להרשות לעצמי שלא לשבת עם גמרא פתוחה, כך אמר מרן החפץ חיים. שמעתי שהאדמו"ר מבלד שהיה גר בתל אביב, שהיה הולך בשבת לכיוון בית המדרש, רחמנא ליטלן, נוסעים מכוניות בשבת, כל מכונית שעברה, הוא אמר מזל טוב. כנראה יולדת, או רפואה שלמה, מזל טוב, רפואה שלמה. הגבאי שהלך איתו, אמר לו רבה, מה רפואה שלמה? הוא אומר, מה, נוסעים בשבת, כנראה זה יולדת לבית חולים, כנראה נוסעים לבית חולים, מישהו לא חש בטוב? נו, פעם אחת עברה שם משאית גדולה. הרבה אומר, מזל טוב, רפואה שלמה. אמר לו הגבאי, רבה, משאית. הוא אומר, נו, מה, אשתו של בעל המשאית לא צריכה ללדת, מה קרה, הכל בסדר גמור. מה, מה מונח בעניין הזה? יום אחד שאל אותו הגבאי, רבה, מה מונח כאן? אמר לו הרבה, מה אתה חושב, שאני סתם... דבר ראשון, אני רוצה ללמד אותך מה, מה עשיתי כאן. כשבן אדם מחלל שבת, יש בעבירה שלו שני פרמטרים, שני דברים. א', כל החילול שבת, שניים, החילול השם שבדבר. כאשר אתה רומס בגלגלי הרכב שלך את השבת, אתה יש לך חילול השם כלפי אחרים. אני לא מפחד ממה שהקדוש ברוך הוא ציווה לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, אני מניע את הרכב ואני נוסע. אני מקיים בזה עבירה בכל רגע ורגע שלא תבערו אש בכל... ביום השבת. אני לוקח מצית ואני מדליק סיגריה בשבת, אז חוץ מזה שאני מחלל שבת, גם מתחלל שם שמיים על ידי המעשה הזה. אמר לו הרמי בבלז אני לא יכול להציל את הבן אדם הזה מחילול שבת הבן אדם נוסע בשבת יש כאן חילול שבת דבר אחד אני יכול להציל אותו מחילול השם לגביי אין לא ייגרם כאן חילול השם לגביי. למה? כי אני לא חשבתי שהוא מחלל שבת. מה אני חשבתי? אני חשבתי שהוא נוסע עם יולדת. אני חשבתי שהוא נוסע עם חולה. מבחינתי הנסיעה שלו לא היה בחילול שבת. לא היה בחילול השם. חילול שבת היה, אבל חילול השם לא היה כאן. ללמדך שבכל מצב הדבר שאתה צריך להכיל להיזהר עליו, הוא מחילול השם שנעשה כאן. אם ככה, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר טוב מאוד. נחזור בחזרה לגמרא שעליה מדבר אורחיים הקדוש. שאלו הר חיים הקדוש, תגיד, רבי מאיר רימון מצא תוכו אכל קליפתו זרק דברים שרובע ברשילה לא מבין, הקדוש ברוך הוא לא ידע? הקדוש ברוך הוא לא ידע שרבי מאיר רימון מצא תוכו אכל זרק כלשונו של אור החיים הקדוש? מה קרה? הוא צריך לדברים של רובע ברשילה כדי לומר לנו שרבי מאיר רימון מצא תוכו, הוא לא ידע את זה? מה התשובה? ידע גם ידע. נו אם הוא ידע, אז למה לא ציטט ממרות בשמו? אז רון חיים הולך בקו משלו, הוא אומר, וזה אותו רעיון, אבל הרבי מאיזוויצה מסביר את זה מאוד טוב. אומר הרבי ביזה מהשילוח מאיזוויצה, הוא אומר דבר נפלא ביותר. בעבירה עצמה, שישנה, הקדוש ברוך הוא אמר, רבי מאיר למד תורה מאלישע בן אבויה. אין בזה עבירה, אבל יש בזה בעיה אחרת, מרית עין. מה אומרים אנשים שרואים את רבי מאיר שהוא לומד תורה מאלישע בן אבויה? מה הם אומרים? הנה, אפשר ללמד תורה גם מאדם שירד מן הדרך, יש בזה חילול השם. אז מה אנשים מבינים? אז הרב חיים הקדוש אומר, צריך שיהיה נקיים מהשם או מישראל. מבחינת הקדוש ברוך הוא לא הייתה כאן בעיה, אבל יש נקיים מישראל, זה על אותו רעיון. הרי במזוויצה אומר, אבל יש כאן חילול השם. מה אומרים אנשים? הנה רבי מאיר למד תורה, מאדם שריק, אדם, אדם שרחמנא ליצן ירד מן הדרך, אדם שאומר ישנם שני רשויות בשמיים, אדם שעקר צנון מהערוגה בשבת, ממנו אתה הולך ללמוד תורה? מה התשובה? אמר הרוב בברשילה, אנחנו לא ראינו את זה ככה. אתה יודע איך אנחנו ראינו את זה? ראינו את זה שרבי מאיר רימון מצא, תוכו אכל, חליפתו זרק. מה ראינו? ראינו שלקח את הדבר... הטוב וזרק את הפסולת. אומר, אה, אם ככה אתם ראיתם את זה, אז אין כאן אבון של חילול השם. אם אין כאן אבון של חילול השם, עכשיו הקדוש ברוך הוא מצטט ממרו בשמו של רבי מאיר. עד כאן הדברים שיש לנו לגבי הגמרא הזאת. אם ככה, בסייעתא דשמיא, נוכל ללכת להסביר את הדברים לגבי העניין שלנו. רבותיי, אדם מגיע למרום אחרי 120 שנה, אומרים לו, מעשה פלוני עשית ביום פלוני. המעשים נפרטים לפניו. ואומרים לו, כך עשית ביום פלוני, בשעה פלונית, והוא אומר, אני לא עשיתי. אני לא מכיר את המעשים האלה, לא עשיתי. ואומרים לו, כך עשית, ותחתום, והוא חותם. ושאלנו שאלה פשוטה מאוד, איך יכול להיות שאומרים לבן אדם, עשית מעשה פלוני, ואתה אומר, לא עשית. ואם אתה אומר לא עשית, אתה לא משקר. זה לא כאן בעולם הזה, אתה נמצא באלמא דקשוט, אתה נמצא בעולם האמת. אם אתה נמצא בעולם האמת, אומר, רבותיי, לא עשיתי, אז אתה בטוח שלא עשית. אם יאמרו לך אכלת חזיר, אומר, אני לא אכלתי חזיר, אלא אם כן הכשיל אותי באכילת חזיר, אני בחיים לא עשיתי את הדבר הזה. אם מישהו יגיד לך, תיקנת פאנצ'ר לרכב בשבת, אומר, רבותיי, לא תיקנתי פאנצ'ר בשבת, כי אין לי רכב, ואף אחד לא ביקש ממני, במשך שנות חיי, מאה שנה, אף פעם לא התקרב, התקרבתי לגלגל של רכב. אגב, גלגל לא התקרב אליי, ואני לא התקרבתי אליו. אז איך אתם מאשימים אותי שהחלפתי גלגל בשבת? לא היה ולא נברא. פירוש של דבר, ישנם דברים שאתה בטוח שלא עשית אותם, אין שום ספק שלא עשית אותם. אז אומרים לך, תשמע, כך עשית, ביום פלוני בשעה פלונית, ואתה אומר, לא עשיתי אותם, לא נכון, לא עשיתי אותם. אומרים לך, כן עשית, ותחתום, ואתה חותם, ואחרי זה מראים לך את זה, אומרים לך, כן עשית. ואתה אומר, נכון, יפה דנתוני, יפתחי יפתוני, וזה מה שנאמר, עצור תמים פועלו, כי כל דרכיו משפט, אל אמונה ואין אב אין צדיק וישר הוא. כדי להבין את הדברים אני רוצה לספר סיפור והסיפור הזה יסביר לנו במה מדובר כאן. בספר על רב שולם שבדרון סופר סיפור. רב שולם שבדרון והגאון רב עזרא ברזל היו חברים טובים זכר צדיקים לברכה והם היו חברים טובים והיה להם מפעל משותף. היו להם כמה מפעלים משותפים אחד המפעלים המשותפים שלהם היה ללכת ולהתריע בשוק מחנה יהודה להתריע על כניסת השבת המשמשמשת הוא ובאה. הם היו באים לחנויות ועושים שבץ, שבץ רבותיי, להתכונן, שבת עומדת להיכנס, להזדרז, לסגור את החנויות, נפלא ביותר. בקצה של שוק מחנה יהודה היו כמה חנויות של ספרים. ספרים, זה היה בדרך כלל, אז לא היו מכונות תספורת כמו שיש היום, הספרים היו מגלחים אנשים, מספרים אנשים, וזה היה חלק מהמסלול בפני כניסת שבת, עוברים דרך השוק של הספרים, מסתפרים, עושים את הקניות ונוסעים הביתה. טוב, בשוק הזה של הספרים היו באים, שבת בחורף הייתה נכנסת ברבע לארבע, היו באים בשלוש, אומר רבותיי לסגור, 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 אתם לא תספיקו להגיע הביתה, והיו מזרזים את האנשים לסיים את התספורות ולעזוב. רוב הספרים נשמעו והיו סוגרים, שולחים את הלקוחות החוץ, אומרים כבר מאוחר שבת, הלקוח האחרון שולחים את כולם החוץ, אומר תבוא בשבוע הבא, תבוא ביום ראשון, אני לא יכול לספר אותך. היה שם ספר אחד, ספר אחד שלא נשמע להם. הוא המשיך לספר למרות שהשבת נכנסה, לא עזר שום דבר, לא היה מה לדבר איתו. פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, אין מה לדבר עד שהוא יהיה מלא, אם עוד פעם אחת תיכנסו, אני פשוט אכהה אתכם. לא הייתה ברירה, הם הפסיקו לבוא אליו. כך חלפו שנים, הם באו כל שבוע, רק זה, כל מי שזרקו מחנויות אחרות הלכו אליו, והוא המשיך לספר רחמנא ליצן, גם תוך כדי כניסת שבת, למרות שהשמש שקעה והשבת נכנסה, עד שלא גמר אחרון האנשים את התספורות, הוא לא גמר והוא לא יום אחד, יום שישי אחד, מגיעים רב שולם ורב עזרא ברזל לשוק, ורואים שהחנות שלו סגורה. שואלים את זה, חסברים, מה קרה לו? אומר, אל תשאל, השבוע התמוטט, רחמנא ליצן, עבר אירוע לבבי, ופינו אותו לבית החולים, ליד, לא רחוק, יש שם בית חולים ביקור חולים, פינו אותו לשם. נו, כעבור שבוע, שואלים, מה נשמע איתו? יצא מכלל סכנה, אבל מאושפט בבית החולים, רחמנא ליצן, כל... מקום בגוף, יש לו צינורות, ניזון באמצעות, באמצעים חיצוניים, מחובר למוניטור. מדברים אתכם על סיפורים לפני 50-60 שנה, מדובר על זמנים ימימי קדם, לא היה צנתורים, לא היה כל מה שיש היום, בלונים, כל מיני מקומות, דברים שברוך השם הקדוש ברוך הוא שלח בדור הזה, שאפשר לסייע לאנשים שעברו התקפי לב. בקיצור, הוא שוכב שם, חלף עוד שבוע, מה נשמע? ברוך השם, הוא עדיין לא יורד מהמיטה, אבל כבר מתקשר עם הסביבה, אפשר לדבר איתו. חלף עוד שבוע, הם שואלים, מה איתו? ברוך השם, משתפר, כבר יושב על המיטה, מאוד חלש, חלש מאוד כתוצאה מהתקף לב, אבל מרגיש הרבה יותר טוב, הרבה יותר טוב, כבר אוכל בכוחות עצמו. החליטו רב עזרא ברזל ורב שולם שבדרון לעלות אליו. איך שהוא רואה אותם, <laughs> מיד הבין מה הם רוצים, והוא ישר במתקפה, מה, באתם כנציגים של מלאך המוות? הוא אומר, מה פתאום? לא נציגי מלאך המוות, באנו לאחל לך רפואה שלמה, הוא יענה, הוא יענה ואחל לך, הרב שבדרון כהן. הוא יברך אותך ברכת כהן, ובעזרת השם תרפא, ובעזרת השם תחזור לאיתנך. רק דבר אחד אנחנו מבקשים ממך, תקבל על עצמך לסגור את החנות לפני שבת. השבת היא מקור הברכה, תביא לך ברכה, בריאות איתנה, כדאי לך לשמור את השבת. קביל עליי, אומר אותו אחד, אני מקבל על עצמי. קיבל על עצמו לסגור שעה לפני שבת, החנות שלו סגורה. כעבור כמה חודשים חזר לחנות, הראשון שסגר, אם שבת נכנסה. ברבע לארבע, רבע לשלוש, אחרון האנשים, טיטטה את כולם החוצה, אותי אותם החוצה, סגר את החנות, כתב סגור, חודשים על גבי חודשים, החנות הייתה סגורה שעה לפני שבת. חלפו, חלפה תקופה, רב שולה ורב עזרא ברזל מגיעים לחנות, והחנות פתוחה. רבע שעה לפני שבת, הכל מלא לקוחות, לא זרק אף אחד, מה קרה? לא, הכל בסדר? אני רוצה לספר לכם סיפור. השבוע הייתי בבית הכנסת להתפלל על אבי. אבי היום הזיכרון שלו היה, בית הכנסת, בית הכנסת מרכזי, מניינים אחד אחרי השני ואני נכנס לבית הכנסת, אומר פתח אליהו, מחכה שהמניין יתחיל, קורבנות, אחרי שאני נעמד תפילת עמידה, מאחורי נעמדים שני אנשים עם זקנים וסופרים דולרים, אספר איתכם סיפור מלפני 50 שנה, הדולר המסחר בדולר אז היה דבר אסור, מה שנקרא השוק השחור, היום המסחר פתוח, אפשר בקול צ'נץ' להרחיב דולרים, פעם זה הדבר שהיה אסור הם ספרו דולרים והחליפו דולרים ללירות. סופרים סופרים והם מפריעים לי להתפלל ואני עושה להם ששש שש בבקשה אתם מפריעים לי. ואז הם עושים לי שש תתפלל תפריע לנו לספור. אני מראה להם שלד כתוב שם, אסור לדבר בשעת התפילה שולחן ערוך את הסימן הם עושים לי ככה עם היד עזוב אותנו תלך מפה עם היד ככה הם רוצים להגיד לי. אמרתי ככה? ככה? חכה חכה, עכשיו יבואו הרבנים ביום שישי, אני אעשה להם ככה עם היד. אל תבלבלו את המוח, אני עושה ככה עם היד, ולא נותן להם יותר להיכנס. זה מה שהיה. מה אתה משווה, מה אתה עושה? אומר, זה מה שהיה, אל תבואו לפה יותר. אני גמרתי עם העניין הזה. עד כאן הדברים, סיפור שהיה. רבותיי, הזוג הזה שספר דולרים בית הכנסת, עולה לאחר 120 שנה למרום. אולם רבותיי, אתם פתחתם חנות בשבת. אנחנו פתחנו על זה, אין לנו חנות. בחיים לא היה לנו חנות. אולי שלוש גלגולים קודמים. לנו חנות אין חנות. במחנה יהודה, מחנה יהודה, במחנה יהודה הלכנו לקנות ירקות. לנו יש חנות במחנה יהודה? כן. אתם סיפרתם אנשים, <laughs> אני סיפרתי את עצמי, לא נגעתי בזקן. איך אני סיפרתי את עצמי? לא רק שסיפרת את עצמך, סיפרת... סיפרתם אנשים בתער. אני בתער. מאיפה הבאתם את זה? זה התיק שלי? לא עשיתי את זה, מה אתם סתם טופלים על עלילות כזב? לא הייתי ספר, לא היה לי חנות, לא גילחתי ביתר, לא היו ולא נבראו. אומרים לו, עשית ותחתום. המעשים נפרטים ועליו והוא לא יודע מה זה. הוא אומר, זה לא קשור אליי. ואז מראים לו, אומרים לו, אתה רואה? מה מראים לו? מראים לו שהוא סופר דולרים בבית הכנסת. הוא אומר, כן, אני זוכר, עשיתי תשובה. עשיתי תשובה באותו יום, הבנתי שאסור לעשות את זה לבית הכנסת, הפכתי בית הכנסת למקום של חולין, הלכתי מיד אחרי זה וקניתי שלט גדול, אסור לדבר בשעת התפילה. שלט גדול אפילו רץ על הקיר כל הזמן. תיקנתי את זה, מה זה קשור לתגלחת ביתר? מה זה קשור לפתיחת חנות בשבת? ואז מראים לו מה קרה כתוצאה מזה. פירוש הדבר, ישנו מעשה שאתה עושה ואתה לא יודע מה יצא ממנו. זה נקרא חילול השם. ביום הכיפורים שאנחנו אומרים על חטא שחטאנו לפניך ביודעין ובלא יודעין. אתה לא מודע לפעמים מה עשית כתוצאה מהמעשה שלך. חטאת בעבירה, אתה אפילו לא מודע. אתה חטאת במה? בזה שספרת דולרים, ומה יצא כתוצאה מזה? שהוא פתח חנות בשבת. זה העוון שנגרם על חילול השם. חילול השם זה עוון שאין לו כפרה עד יום המוות. רבותיי, אם ככה נוכל להבין דבר נפלא, מתי יש כפרה עד יום המוות? מתי כפרה על יום המוות אומרת הגמרא במסכת יומה, על מה? הכפרה על יום המוות מתי? על חילול השם עד יום התמותון יום המוות מה נפקמינה? איזה עבירה באה לידי ביטוי ביום המוות? יש רק עבירה אחת איזה עבירה? עבירה אחת ויחידה נמדדת בעיני בני אדם איפה? רבי יוחנן אמר אם רואים אותי בלי תפילין רואים אותי בלי גמרא זה חילול השם רב אמר, אם רואים אותי לקחת מהטבח, ממה נפשך? אם מותר לקחת, אז מה זה משנה מה בני אדם רואים? אם מותר לשבת בלי תורה, בלי תפילין, כי כרגע אתה לא חש בטוב, כואב לך הראש, אז מה הבעיה? מה התשובה? יש מה שנקרא עיני בשר ודם, השאלה איך בני אדם רואים אותם. איך ידע מקילול השם, איך ידע מקידוש השם, אם רואים בן אדם, ומה הם אומרים עליו? ראו מה נאים מעשיו, ראו מה מתוקנים מעשיו, ראו את רבו של עמדות תורה, בזה אתה מקדש שם שמיים. רבותיי, מתי מתכפר לנו יום המוות? מתי מתכפר לנו חילול השם? ביום המוות הוא מתכפר. שולח הקדוש ברוך הוא אנשים להלוויה ואומר צאו ושמעו מה בריאות אומרים עליו. למה זה משנה מה בריאות אומרים עליו? זה נפקא מיניה לנו מה בריאות אומרים עליו. שרובב בר שילה אמר על רבי מאיר, רימון מצא תוכו אכל קליפתו זרק, מה יצא מזה? הקדוש ברוך הוא התחיל לומר ממרוד בשמו, סימן שמה? שלא היה כאן חילול השם, היינו שלמים להשם ולתורתו, כאן זה נפקא מיניה לנו למה? לעיני בשר ודם, איך בני אדם רואים את המעשה הזה? איך הבני אדם רואים את המעשה הזה שעשית? אם הם רואים אותו בעין טובה? אין בזה חילול השם, אם רואים אותו חס וחיה בעין רע, יש כאן חילול השם, מה התיקון? התיקון הוא ביום המוות, אומר הקדוש ברוך הוא למלאכים, צאו ושמעו מה בריאות אומרים עליו. כאשר היה ירא שמיים היה ומיד מיטתו פורחת באוויר. שאלנו למה זה משנה? הרי הקדוש ברוך הוא יודע הכל. הקדוש ברוך הוא גם ידע על רבה ברשילה ידע הכל. אבל לגבי, כמו שאומר אור החיים הקדוש, לגבי בני אדם צריך שרוב בברשילה יוציא החוצה את המילה רימון מצה תוכו אכל חליפתו זרק כדי שהקדוש ברוך הוא ימשיך לצטט ממרות בשמו. ברוך השם אנחנו נמצאים ביום של בר ברב דחד יומא בכל הארץ בעבר היה היום הזה יום של קידוש שם שמיים עולמי, אנשים נאספו מבוקר ועד לילה להפיץ דבר השם בעולם, כולם ישבו ולמדו שעות על גבי שעות, היום אותם שיעורים מתקיימים על ידי המדיה, על ידי התקשורת, עוברת לכל בתי ישראל בסייעתא דשמיא, כה ייתן השם שהיום הזה יהיה יום גדול של קידוש שם שמיים ובזכות המעשה הזה של קידוש שם שמיים, נזכה שיתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא, ונזכה כולנו לגאולה השלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן.